קוראים לי טלי קזריאן, אני הבעלים והמייסדת של חברת גיטה ג'ולרי. אנחנו חברת ייצור של חומרי גלם לתכשיטי אופנה. אנחנו מייצרים עיצובים שונים לפי הזמנה אישית של לקוחות ששולחות לנו את הסקיצות שלהם. יש באפשרותנו לתת להם כל דבר שהן רק מדמיינות. אנחנו עובדים עם השוק הסיטונאי, עם מעצבות, סלוני קלות, חנויות, סוכנים. אנחנו גם מלמדים איך להכין את התכשיטים. כל בן אדם שהוא רק מתחיל או חולם לעשות, הוא יכול להיכנס לבית ספר של גיטה וללמוד שם את הצעדים הראשונים. אנחנו מוכרים לכל העולם. לקוחה שמקבלת את החבילה מאיתנו, תהנה ליצור את התכשיט כמו שאנחנו נהנים ליצור לה את החומרי גלם. פייפל בשבילי היא הדרך הבטוחה והקלה ביותר להקים איתה את העסק, לקבל ולבצע תשלומים. אני מרגישה בטוחה יותר שהלקוחות שלי לא צריכות להזין פרטים אישיים. חשובה לי הידיעה שהלקוחות שלנו קונים באמצעות פייפל שהוא הבטוח והקל ביותר. לפני 2 התחלנו את העסק בבית הוריי, שלקחנו בהתחלה חדר, ולאט לאט עוד חדר ועוד חדר, עד שהגענו לסלון, ושם כבר היינו חייבים לעזוב, והעברנו את המפעל שלנו למקום. שם התפתחנו, ויש לנו היום כבר כמות של עובדים. אנחנו גאים מאוד בהישגים שלנו. החודש אנחנו חוגגים 2 להקמת החברה שלנו גיטה, ואנחנו מתרגשים לחגוג את המאורע הזה. שמחה לדעת שהלקוחה שמקבלת את החבילה מאיתנו נהנית להשתמש במוצרים שלנו לעשיית הקולקציה שלה.